בו הנה עסקה משתלמת, כזו שתרצה לראות אותה מתקדמת. נסלח על פשעים שאותך עוד רוטפים, אם רק תחזיר את כל החטופים. הבן במיימי מפעיל לחצים, וה-BAM משליחה חפצים, שמפניות ורודות וסיגרים שורפים, אם רק תחזיר את כל החטופים. כבר הבנו, כבר איבדנו את כל הבלמים, אתה הקיסר שמש כל האמין, אם רק תחזיר לנו את החטופים. ראש ממשלה ששקוע עד צוואר בחקירות, אין לו מנדט מוסרי וציבורי, בו הדברים כל כך גורליים במדינת ישראל, כי קיים חשש שהוא יכריע על בסיס האינטרס האישי של ההישרדות הפוליטית שלו. אוליגרכים שקונים מטוסים ובתים, יהלומים ושרים מושחתים, דיכוי הפגנות, עיתונים נרדפים, אם רק תחזיר את כל החטופים. קבלות מופרכות, מינויים מונפצים, ארבעה מעונות ועשרות שיפוצים, צפון שבוער וטילים שאפים, אם רק תחזיר את כל החטופים. כבר הבנו, כבר איבדנו את כל הבלמים, אתה הקיסר שמש כל העמים, אם רק תחזיר לנו את החטופים. ואחריות? גם לחטופים, גם לאזרחי ישראל, גם לביטחון שלנו וגם לביטחון לדורות הבאים, מוטלת היום עליי. שופרות בתקשורת, פקידים נאמנים, שוחד, מרמה, הפרת אמונים, ועדות חקירה ותיקי אלפים, אם רק תחזיר את כל החטופים. מדינה מתפוררת והכל פה ביוקר, ועוד לא אמרנו 7 באוקטובר, מימון החמאס במזוודות של כספים, אם רק תחזיר את כל החטופים. כבר הבנו, כבר איבדנו את כל הבלמים, אתה הקיסר שמש כל העמים, אם רק תחזיר לנו את החטופים. האם לאחר הפצעה הקשה של 6 חטופים וחטופות נצחו בשבי, האם אתה מבין באמת את גודל ההטעות, והאם אתה מרגיש גם אחריות אישית של הפצעה? כבר הבנו, כבר איבדנו את כל הבלמים, אתה הקיסר שמש כל העמים, אם רק תחזיר לנו את החטופים. בבקשה ביבי, אתה יודע שאתה יכול, אתה הכל יכול, המנהיג, תעשה טובה, מה אכפת לך, תחזיר אותם הביתה, אה? אוטוטו זה נגמר, אתה יודע, אז קדימה.